גידלתי אותך, לא ביקשתי ממך שתגדל אותי, כי דאגתי לכל מחסוך ונתתי לך מכל טוב לעתידך. רק ביקשתי שתבוא לתת לי קוסטי כשהייתי חולה בבית, זה אמיתי, ולא באת 20 דקות מעיר מגוריך אליי. המקרר היה ריק, אופטלגין לא היה לי, ולא אתה ולא אף אחד מאחיותיך. אל תשליכני לעת זקנה, וכבד את אביך ואת אמך, לא שמעת מימיך, רק ראית אותי עושה להוריי. אז כיצד לא ידעת מה זה אליי? לא נורא, יום כיפור אתה, סלחתי לך, סולח לך, לא רוצה את אהבתך, רק כבד את אביך ואת אמך. אני אוהב ללא תמורה, סולח לך, כי צעיר אתה בנפשך, למרות גילך הבוגר 26. יבני יבני כואב לי, כי כשאני אלך לעולמי אתה תרגיש כמה אחסר לך, ואז תבין שבזבזת את ימיך בלי לדאוג בקטנה לאביך, ואחותך הגדולה בדיוק כמוך, רק אחותך האמצעית שהביאה לי נכד מקסים מתן. היא יודעת מה זו נתינה ללא תנאי, היא יודעת אפילו לאהוב אותי עם כל חסרונותיי. אל תשליחני, אל תשליחני, כי במצבה שלי יהיה כתוב כאן נגבר דודו, ואהבת לרעך כמוך. סליחה ממי שכתב את השיר, הכנסתי מילים מלאות כאב מנשמתי. אני יודע שיבוא יום ותחזור אליי עוד כשיהיה בחיים, ואז תרגיש טוב ונחזור להיות המשפחתי. כי אפילו אמך לא כועסת עליי שהתגרשתי, כי עשיתי טוב למשפחה, גידלתי את ילדיי, לקחתי אתכם ישר מהטבור, הייתי בכל לידה גם כאשר פתחו בפניי את השיליה, כי חשבו שאני רופא, והייתי בבית חולים הקריה כשאף אחד לא נכנס לחדר לידה. אבל אבא שלי הגנקולוג דוקטור אברמוב מאיר זיכרונו לברכה ביקש שיכניסו אותי, ומשום מה התבלבלו, חשבו שאני רופא, והראו לי גם את השיליה, ממש מראה לא איי איי איי, אבל לא נורא,
ואשתי גרושתי די היום, אישה טובה, גם היום אני אומר, אמרה שלא יכול היה להיות שהיא תלד בלי שהיא איתה, והיא ידעה מה היא אומרת, ואני חוויתי את לידתכם, ואחר כך מי חיתל אתכם? מי רחץ אתכם? מי לקח אתכם איתו לטייל? מי לקח אתכם לגני השעשועים שהאימא פחדה פן טיפלו? מי לקח אתכם לכל לונה פארק אימא פחדה? מי אם לא אני? מי קנה לכם דירה כדי שלא תהיה לכם עלוקה על הצוואר שקוראים לה משכנתה? אבל אתם 3 שנים לא דיברתם אותי איתי, כי הורעלתם על ידי אחת מכם הבכורה, שכאילו בגדתי באמא. ואז הלכתי למכונת אמת, הבאתי לכם מישהו שמעולם לא בגדתי, וגם אחר כך איני בוגד באף אחת. יאללה יורתי, כמה שילמת למכונת אמת?